יש משהו של אמת, אוקיי? זאת אומרת שגם בביטחון עצמי יש משהו של אמת, אבל לא מה שנקרא ביטחון עצמי אצל בני אדם. אצל בני אדם ביטחון עצמי, פירושו אין לך מושג אם אתה יכול או לא, אז תהיה בטוח בעצמך או תאמין בעצמך, או מה זה חוסר ביטחון עצמי, ברגע שבן אדם יכול לעשות משהו והוא לא חושב שהוא יכול לעשות, או ברגע שיש לבן אדם ספק, אז אומרים לו, טוב, תהיה בטוח בעצמך שאתה יכול. אבל הדבר הזה הוא לא האמת. למה הוא לא האמת? כי האמת היא שבן אדם צריך ללכת לפי האמת. אנשים, הדבר הכי חשוב להם בחיים זה להשיג את המטרה. עכשיו, ברגע שבן אדם אין לו מושג אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא, אז מה שבעצם הוא מתחיל להיכנס, אז יש לו ספקות אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא. ואז נכנס הקטע של ביטחון עצמי. האם אני בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה, או לא בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה. אבל כל הנושא הזה, הוא נובע מכך שהאדם ממוקד מטרה. מכך שהאדם בטוח שהוא יהיה מאושר כאשר הוא ישיג את המטרה. זאת אומרת, האדם נמצא כרגע פה, יש איזו מטרה שם שהוא רוצה להשיג אותה, והאדם אומר, אם אני ישיג את המטרה שם, אז אני יותר מאושר, ואז הבן אדם יש לו ספק, האם אני יכול להשיג את המטרה הזאת או לא, ואז מתחיל השאלה, טוב, איך אני הופך את עצמי להיות בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את המטרה? בוא נחדד את זה יותר. בן אדם יש לו כל הזמן רצונות, בן אדם רוצה למלא את הרצון שלו, בן אדם בטוח או חושב שאם הוא ימלא את הרצון שלו הוא יהיה יותר מאושר, ירגיש יותר טוב, והדבר הזה בעצם, עכשיו יש לבן אדם ספק האם אני יכול להשיג את הרצון שלי או לא, ואז פה נכנסת השאלה של איך אני מאמין בעצמי, איך אני הופך את עצמי להיות בטוח בעצמי שאני יכול להשיג את אותו דבר. וזה סוג של שקר, שהשקר הזה בעצם יוצר את בעיית הביטחון העצמי. עכשיו, מה זאת אומרת? מה פה השקר? השקר הוא, הכל מתחיל מכך, כל הדברים בעולם סובבים סביב עניין תפיסת הטוב והרע. מה זאת אומרת? לכל בן אדם בחיים יש מטרה, איך שאמרנו, המטרה של האדם זה להרגיש טוב, והבן אדם בטוח שאם הוא ישיג את המטרה שלו הוא ירגיש טוב, או שהוא יתקרב ללהרגיש טוב, או שהוא ירגיש יותר טוב. וכשבן אדם בא אליי נגיד ושואל איך אני משיג ביטחון עצמי, מה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב. כי עם ביטחון עצמי או בלי ביטחון עצמי, מה שאתה באמת רוצה זה בסופו של דבר, אם בן אדם ישאל את עצמו למה בעצם אני רוצה ביטחון עצמי, הוא יגיד, כן, אני רוצה את הביטחון העצמי כדי שאז אני אוכל לעשות ככה וככה. טוב, ולמה אתה רוצה לעשות ככה וככה? כדי שאז אני אוכל להשיג איזה משהו. ולמה אתה רוצה להשיג את הדבר הזה? כי אז אני אשיג את הדבר הזה, אז זה יגרום לי להיות יותר מרוצה מהחיים, אז אני ארגיש טוב. זאת אומרת שבעצם אתה רוצה ביטחון עצמי כדי לעשות איזה משהו, כדי להשיג איזה משהו, כדי לקרב את עצמך לתחושת הטוב, כדי שבסוף תרגיש טוב. זאת אומרת שהביטחון עצמי, המטרה שלו זה בכלל כדי להרגיש טוב. עכשיו, כל העניין כולו נסוב סביב עניין תפיסת הטוב והרע. בן אדם נמצא באיזה מצב, מבחינתו המצב הזה לא מספיק טוב, או מבחינתו יש מצב אחר יותר טוב, או יש מצב אחר פחות טוב, והבן אדם מבחינתו בטוח, או חושב, או מאמין ש, או מקווה ש, אם הוא יצליח להשיג את המטרה, אז הוא ירגיש יותר טוב. ואז בעצם יש את הספק. למה יש את הספק? כי כרגע המציאות זה שאני יושב על הכיסא. והמטרה שלי זה לקום מהכיסא, ללכת, לקום מהכיסא. או נגיד לדוגמה, עכשיו המטרה שלי זה לדבר. לדבר, להסביר את עניין הביטחון העצמי. עכשיו, אם בן אדם מרגיש שכרגע לא מספיק טוב, זאת אומרת, יש כרגע שתי מציאויות. יש את המציאות של הרגע הזה, ויש את המציאות של מה שאני רוצה להגיע. עכשיו, המציאות של הרגע הזה היא ודאית, כי ודאי לי שכרגע אני יושב. או ודאי לי כרגע שהמצב שלי הוא שאין לי זוגיות, או שאין לי עבודה, או שאני חולה, או שיש לי איזו בעיה שאני לא יכול לפתור אותה. בן אדם ודאי לו המצב של הרגע הזה, אבל לא ודאי לו המצב של הרגע הבא שאליו הוא רוצה להגיע. והבן אדם בטוח או חושב שאם הוא ישיג את המטרה, אז יהיה לו יותר טוב, כי בן אדם תמיד עושה דברים כדי להרגיש יותר טוב. ובעצם יש לנו ספק. הספק הוא נמצא בחיבור שבין המצב של הרגע הזה למצב של הרגע הבא. יש בעצם ספק, כי המצב של הרגע הזה הוא הרבה יותר ודאי מאשר המצב של הרגע הבא. כרגע השם מזורחת, אבל מה יקרה מחר? אולי כדור הארץ בתיאוריה יעצור והשמש תזרח רק על הצד השני, הכל יכול להיות. זאת אומרת שהספק הוא תמיד לגבי הרגע הבא, לגבי העתיד. העתיד עוד לא הוחלט, או האדם עוד לא יודע מה יהיה בעתיד, וברגע שאדם עוד לא יודע מה יהיה בעתיד, אז יש ספק, והספק יוצר את חוסר הביטחון עצמי, כי חוסר ביטחון עצמי
נובע רק מספק. ברגע שבן אדם בטוח, לדוגמה, כמו שבנו בדוגמה, נגיד של הקיר, ברגע שבן אדם בטוח שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, אז הוא בטוח בעצמו שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. אוקיי, יש לו ביטחון מוחלט בכך שהוא לא יכול לעבור דרך קיר. הוא ניסה כמה פעמים בחיים כילד, לא הצליח, הפסיק לנסות לעבור דרך קיר. ברגע שבן אדם בטוח שהוא יכול להרים את היד, יש לו ביטחון עצמי מוחלט, ברגע שבן אדם יודע שהוא יכול להרים את היד, באותו רגע יש לו ביטחון עצמי שהוא יכול להרים את היד. זאת אומרת, הביטחון העצמי הוא תוצאה של ודאות. ברגע שיש ספק, אז יש חוסר ביטחון עצמי. עכשיו, המציאות של הרגע הזה היא ודאית. המציאות של הרגע הבא היא לא ודאית. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב שברגע הבא יהיה יותר טוב מאשר ברגע הזה, הדבר הזה יוצר אצלו רצון להגיע לרגע הבא. וזה בסדר שהוא רוצה להגיע לרגע הבא, אבל הוא מבחינתו רק ברגע הבא יהיה יותר טוב. ואז יש את הספק, האם אני יכול להגיע לרגע הבא או לא יכול להגיע לרגע הבא. ואז נוצר חוסר ביטחון עצמי, ואז נוצר את השאלה איך משיגים ביטחון עצמי. וזה בעצם, הכל תלוי בתפיסת הטוב והרע. כי האמת היא, שלמרות מה שבן אדם צריך להבין, שלמרות שהוא רוצה להשיג את המטרה שלו, וזה בסדר גמור שהוא רוצה להשיג את המטרה, ויש לבן אדם רצון, וזה בסדר גמור שהוא ירצה להשיג את הרצון שלו, וטוב שכך. אבל אף על פי כן, בן אדם צריך להבין שהשלמות נמצאת ברגע הזה לא פחות מאשר מה שנמצאת ברגע הבא. העניין הוא שכל רגע ורגע של המציאות יש בו סוג של שלמות. ותכף גם נסביר איך זה בדיוק מתחבר לעניין של הביטחון העצמי. בכל רגע ורגע של מציאות יש שלמות. זאת אומרת, מצד האמת, אם בן אדם נמצא, מסתכל על המציאות מחוץ לעצמו, זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר, זה אני, וזה לא אני, וזה הרצון שלי, וזה המציאות, ברגע שבן אדם יוצר נפרדות בין הדברים, אז האדם יש לו גם כן את הנפרדות בתחושת הטוב בין הרגע הזה לרגע הקודם לרגע הבא. זאת אומרת, אז בן אדם אומר, ברגע הבא יהיה לי יותר טוב. אבל התפיסה האמיתית, או אחת מהתפיסות שצריך, שאדם צריך, איך שאומרים, כחלק מהתמונה המלאה לתפוס אותה, זה את תפיסת האחדות. בתפיסת האחדות יש גם, החידוד הוא על הגם, זאת אומרת, מצד אחד זה אני וזה לא אני, מצד אחד יש מה שאני רוצה ויש מה שאני לא רוצה, אבל מצד שני, יש גם כן את עניין של האחדות, מהפרספקטיבה של האחדות, אם נגיד עכשיו הייתי מסתכל על מישהו אחר, או אם בן אדם מסתכל על עצמו או על המציאות מבחוץ, אז משם הכל אחד. זאת אומרת, משם אני והספה והקיר והמצלמה והכל זה אותו ישות. מצד הבחוץ, אם נגיד בן אדם נגיד רואה סרט מסוים, בסרט נגיד הוא רואה איזה מישהו שרוצה לעשות משהו, בפרספקטיבה של הסרט אין הבדל בין ההוא שרוצה להוא שלא רוצה. זאת אומרת, יש הבדל, אבל זה רק בתוך הסרט. אבל אני כצופה, מבחינתי, אם הוא רוצה או לא רוצה, זה טוב באותו מידה, זה רק חלק מהעלילה של הסרט. עכשיו, ברגע שבן אדם מסתכל על המציאות מבחוץ, ולא מסתכל על עצמו רק מתוך הפרספקטיבה של הנפרדות, כי יש בעולם שלנו שתי פרספקטיבות. מצד אחד יש את הנפרדות, הדברים נפרדים זה מזה, יד ימין שונה מיד שמאל. מצד שני, גם יד ימין ויד שמאל הן מחוברות לאותו ישות של גוף של בן אדם. נגיד, עוד פעם, נגיד לדוגמה. בוא נגיד ניקח, נגיד, אצבע וציפורן. האצבע והציפורן נפרדות זו מזו. זה שתי ישויות שונות. אבל בפרספקטיבה מסוימת, שתיהן שייכות לאותו אצבע. עכשיו, האצבעות הן עוד פעם, הן נפרדות. אבל בפרספקטיבה מסוימת הן מחוברות לאותו יד. כף היד והזרוע הן נפרדות זו מזו, אבל בפרספקטיבה מסוימת הן בכלל ישות אחת. וגם זה מחובר לגוף, וזה מחובר לבן אדם, ובן אדם מחובר למציאות. ויש בסופו של דבר איזה פרספקטיבה שבה הכל אחד. עכשיו, בן אדם צריך להסתכל, ושתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית, זאת אומרת, מצד אחד נכון, זאת יד ימין ויד שמאל.